הכל התחיל בכיתה ד'. המורה לאנגלית ביקשה מכל אחד מאיתנו לעמוד ולשיר את שיר ה-ABCD. תורי הגיע. נעמדתי מול כולם והתחלתי לשיר. A, B, C, D, E, F, G. לא זכרתי את האות הבאה, וגם לא את זאת שאחריה, באמת שרציתי, אבל לא הצלחתי. הצלצול הוא הציל אותי. הילדים יצאו בריצה מהכיתה, ואני ידעתי שמחר אצטרך לשוב ושוב לשיר את השיר הזה. חזרתי הביתה, ויחד עם אמא שלי שרתי כל אחר הצהריים את השיר. למחרת, המורה נכנסה לכיתה ואמרה, נתחיל מאיפה שהפסקנו אתמול. נועה, בבקשה. נעמדתי מול כולם והתחלתי לשיר. ושוב זה קרה. בדיוק אותו דבר. הפעם היא כבר לא נתנה לי הזדמנות שלישית. היא אמרה לי, נועה, אני מבינה שאת בוחרת לא להתאמץ. צי החוצה. לא עשתי להגיד לה כלום. הייתי ילדה טובה, חייכנית, כזאת שקשה לה בלימודים. שום דבר לא בא לי בקלות. ועכשיו גם אנגלית. אתם יודעים, הייתי מהילדים שתמיד קיבלו טוב מאוד בהתנהגות. תמיד. אבל חוויות לימודיות טובות בבית הספר כמעט ולא היו לי. בתנך לא הבנתי את הטקסט המקראי, בחשבון תמיד ספרתי עם האצבעות, ואת לוח הכפל מעולם לא זכרתי בעל פה. ולקרוא טקסט לקח לי במשך שעה, ועד שכבר הגעתי לשאלות, על מה בדיוק דיבר הטקסט? מה זה אומר עליי? מה זה אומר עליי אם אני יושבת שעות על גבי שעות עם ההורים שלי ועם הורים פרטיים ושום דבר לא מתקדם? בשלב כלשהו כבר התחלתי להאמין שאני לא אוהבת ללמוד. אתם יודעים, מחוץ לבית הספר, הייתי ילדה אחרת. רקדתי, שרתי, סיפרתי סיפורים, נפגשתי עם חברים ובעיקר אהבתי את החיים. אבל בבית הספר הכל היה שונה. השנים חלפו ואיתם הפער והתסכול מהלימודים רק הלכו וגדלו. השנה 1998, סוף כיתה י', הטלפון בבית של ההורים שלי מצלצל. בסוף השיחה אני שואלת את אמא שלי, מה? היא מנסה לסדר את המילים ואומרת לי, אומרים שלמי שיש קושי בלימודים, יכול להיות שיש דבר שנקרא לקויות למידה. אז, בסוף שנות ה-90, מעולם לא שמעתי את המונח הזה, ואני בטוחה שאם ההורים שלי ועם המורים שלי היו שומעים את זה, כבר מזמן היו שולחים אותי לאבחון. וכך קרה, שרק בסוף כיתה י' הובחנתי לראשונה עם לקויות למידה. יש לנועה קשיי קריאה וכתיב על רקע דיסלקטי התפתחותי, אמרה המאבחנת להורים שלי. פתאום הבנתי שיש שם לדבר הזה, שהקושי שהרגשתי כל החיים שלי בכל המקצועות לא היה סתם. דליה המאבחנת ראתה כמה קשה לי. היא פנתה אליי ושאלה אותי, מה המקצוע שהכי קשה לך? פרצתי בבכי ואמרתי לה, אנגלית. היא הסתכלה לכיוון ההורים שלי ואמרה להם, אני מציעה שנניח בצד את לימודי האנגלית. יבוא יום ונועה תשלים את הבגרות באנגלית. עכשיו עם ההתאמות שהיא תקבל, היא תצליח. הצד החזק אצלה הוא הצד הוורבלי. ברגע שרוב הבגרויות יהיו בעל פה, היא תצליח, אתם תראו. בואו נוריד ממנה את מה שקשה לה במיוחד, וניתן לה להתרכז ביתר המקצועות. ההחלטה הזאת שינתה לי את החיים. כעבור שנתיים מהיום שבו הובחנתי עם לקויות למידה, סיימתי בגרות בממוצע 93. אתם קולטים? אני, הילדה שכל החיים קיבלה 50 ו-60, נכשל ומספיק, אני מסיימת בגרות, כמובן, ללא אנגלית. בגיל 19 החלטתי שזהו. הבגרויות כבר מאחוריי, אני חייבת ללמוד אנגלית. חיפשתי את המורה להוראה המתקנת הכי טובה שיש. בחרתי אותה בקפידה. 19:00, כולי נרגשת, עומדת בפתח הבית שלה ומתפללת, מתפללת שהפעם זה יצליח. היא פתחה את הדלת, נכנסתי לתוך חדר שהכל היה מסביב תעודות הוקרה והצטיינות. היא שאלה אותי כמה שאלות, ואז ביקשה שאספר לה על המשפחה שלי באנגלית. אמרתי, פאדר גיל, מאדר איקה. זה לא שחטפתי פיק ברכיים, זה לא שבלעתי את הלשון, פשוט לא ידעתי להגיד יותר מזה. הייתה שתיקה מביכה. היא הביטה בי ואמרה לי, נועה, אני מצטערת. אני לא יכולה לעזור לך. יש לך פער גדול מדי, פער של שנים. לא האמנתי למה שאני שומעת. יצאתי מהבית שלה, בחורה בת 19, והחלטתי שלעולם, אבל לעולם, אני לא אלמד אנגלית. היי, אני נועה מנשה, and today I'm an English teacher, מרצה בקורסי הוראה למורים לאנגלית, מפתחת חוברות ומשחקי לימוד. איך זה קרה? שנה חלפה מאז אותו ערב מטלטל אצל המורה להוראה מתקנת.
שנה שבה שאלתי את עצמי כל כך הרבה שאלות. אולי אני לא באמת מסוגלת. מה לעשות? לא כולם נולדו לדעת אנגלית, ואולי אני אחת מהם. ערב אחד, לקראת השחרור מהצבא, רקפת, חברה שלי ניגשה אליי ואמרה לי, נועה, תקשיבי, יש מיונים לסוכנות היהודית, את יודעת, ניסע ביחד, נדריך, יהיה כיף. רוב החברים שלי ידעו שאני לא יודעת אנגלית. הסתכלתי עליה ואמרתי לה, רקפת, את יודעת באיזה שפה מדברים בארצות הברית? היא לא הססה אפילו לרגע ואמרה לי, נועה, קטן עלייך. כבר שנים את מדריכה בקייטנות, גם ריכז קייטנה, אין סיכוי שלא יקבלו אותך. הדברים שרקפת אמרה, נשמעו לי הגיוניים לחלוטין. לעמוד מול קהל, להדריך, ללמד, מעולם לא הייתה בעיה עבורי, אבל באנגלית זה כבר נשמע לי מופרך לגמרי. אני לא יודעת מה עבר לי בראש, אבל פתאום אמרתי לעצמי, רגע, אולי זאת ההזדמנות שלי, אולי זאת ההזדמנות שלי ללמוד אנגלית. אז ניסיתי לחשוב, איך אפשר ללמוד לדבר באנגלית? אמנם אני בת 20, אבל אני לא באמת יודעת לקרוא מדויק ולכתוב, וגם אין לי אוצר מילים. אז החלטתי, אני אכתוב בעברית את כל מה שאני רוצה להגיד, ואני אבקש מאבא שלי שיתרגם לי את הכל לאנגלית. וככה התחלתי ללמוד. My name is Noah. I am 20 years old. I like to sing, I like to dance, I have three brothers. למדתי באנגלית טקסטים שלמים. הרי בזה אני טובה. במקביל, גם נרשמתי לבית ספר ששם דגש על אנגלית מדוברת. והאנגלית שלי השתפרה. בגיל 21 עליתי על מטוס בדרך לארצות הברית. אחרי לא מעט מיונים. טסתי כדי להדריך מחול, אז למדתי. Turn to the right, turn to the left, clap your hands, go forward, go back. שלא תחשבו, זהו, טסה לארצות הברית, יודעת השפה. זה לא היה כזה פשוט. ערב אחד ניגשה לילדה בת 6 ואמרה לי, No, I miss mommy. אמרתי לה, what? כן, כן. לא תמיד הבנתי הכל, אבל אין מה לעשות. חודשיים בארצות הברית, האנגלית המדוברת שלי השתפרה, וגם הביטחון העצמי. בדרך חזרה לארץ, החלטתי, זהו. אני חייבת להשלים את הבגרות באנגלית. אני חייבת שתהיה לי בגרות מלאה. למזלי, עם ההתאמות שקיבלתי, הצלחתי להשלים בגרות 4 יחידות בציון 78. הישג אדיר מבחינתי. ואחרי ההצלחה הזאת, חשבתי שאני עם אנגלית סיימתי, forever. אבל אז, 5 קורסים אקדמיים הפרידו ביני לבין התואר המיוחל. מה בסך הכל רציתי? להיות מדריכת טיולים? ללמוד לימודי ארץ ישראל? ללמד היסטוריה? לא רציתי להתקרב לאנגלית יותר בחיים שלי. איך מצפים שאני אעבור את התואר הזה? הרי לא ברור לכולם שאין לי שום סיכוי. האנגלית שלי לא מתאימה לאקדמיה. אבל דווקא אז, בנקודה שבה הרגשתי הכי חסרת תקווה, הגיע השינוי. הוחלט שפותחים במכללה קורס מיוחד לסטודנטים עם לקויות למידה. אתם קולטים? בנוסף ל5 קורסים שיש לי לעשות, בחרתי לעשות קורס נוסף. בקורס הזה, הזמן עצר מלכת. קורס אחד שבו המרצה הסתכלה עלינו בעיניים ואמרה, לא מעניין אותי בני כמה אתם, אני מתחילה מההתחלה. וכך קרה שבגיל 23 התחלתי ללמוד אנגלית מההתחלה. לא עוד ניסיון לצמצם פערים, אלא ממש מתחילים מה-ABCD. מהר מאוד הבנתי את מה שלא הבנתי כל חיי. שיטת הלימוד שלה והרצון שלי להצליח חברו יחד. הסימונים נפלו במהרה ומצאתי את עצמי עוזרת לסטודנטים אחרים. דבורה, המרצה, ראתה את זה והחליטה לתת לי להיות אסיסטנטית בקורס הבא שלה, בתשלום! אני, הילדה שלא ידעה לקרוא ולכתוב באנגלית, הופכת לאסיסטנטית ולימים נפלו. למורה לאנגלית ולמרצה. אם מישהו היה אומר לי אי פעם שיום יבוא ואני אפתח שיטה ללימוד קריאה באנגלית, שיטה שעוזרת לילדים ולמבוגרים ללמוד לקרוא, שאני אלמד מורים להפוך כל חומר לימודי למשחק, שאני אפתח תוכנית שתקבל את אישור משרד החינוך ושאני אעביר הרצאות על הסיפור האישי שלי, הייתי מתפקעת מצחוק. מה הסיכוי שאני אעשה דברים כאלה? לכל אחד מאיתנו יש איזשהו קושי שבו הוא נתקל במהלך חייו. לפעמים זה הקושי שלנו, לפעמים של הסובבים אותנו, ולפעמים של הקרובים אלינו ביותר. החיים לימדו אותי שאדם שחווה קושי אדיר ויוצא ממנו מחוזק, מסוגל לקצר לאחרים את הדרך. מי שמתגבר על קושי עצום יכול אפילו להיות מומחה בתחום שלו, כי יש לו את הניסיון ויש לו את הידע ובעיקר יש לו את החוויה. אני צמחתי מתוך הקושי שלי.
היום אני מלמדת מורים את השיטות היצירתיות שפיתחתי ועוזרת להם להפוך כל חומר לימודי ממסובך לפשוט כל כך. החיים גם לימדו אותי שכל אחד צריך מישהו שיאמין בו במהלך הדרך, כמו שההורים שלי לרגע לא הפסיקו להאמין בי גם כשהיה לא קל, ורקפת חברה שלי שראתה מעבר לקושי ופשוט דחפה אותי קדימה. חשוב לזכור שזה שלילד קשה היום לא מעיד שום דבר על מה שיהיה איתו בעתיד, כי דברים יכולים להשתנות. חשוב כל כך לבחור את המילים שלנו ובעיקר לא לסגור דלתות. יותר מדלת אחת נסגרה בפניי במהלך השנים. הדלתות הללו יכלו להישאר סגורות, אבל בזכות אנשים שהאמינו בי, אני הצלחתי להאמין בעצמי. אז אם תראו ילד שקשה לו בלימודים, תדעו שיש שיטות שיכולות לעזור לו, וצריך להמשיך ולחפש אותן ולא להתייאש. כי אם אנחנו נראה מעבר לקושי של הילדים והתלמידים שלנו, גם הם יראו מעבר לקושי של עצמם. אז אל תוותרו, כי לכל אחד מגיע להצליח.